אני רוצה לחזור על סדר ההדלקה. אני מזכיר, אנחנו עשינו איזה סרטון, הראו לי אותו, שמו אותו ביוטיוב, אז הראו לי את הסרטון הזה, הסרטון הפוך. המצלמה כנראה מסובבת את החנוכיה, אז אני רוצה להגיד זה בעל פה בלי חנוכיה. ובכן רבותיי, מסדרים את הכוסות מימין לשמאל, כמו כתיבה יהודית. בסדר? מנר ראשון, נר שני, נר שלישי, ככה לפי הסדר. ומדליקים, כן, מאיפה? משמאל לימין. בסדר? אז כמו כתיבה לועזית. הסימן שתמיד מתחילים להדליק מהנר הנוסף. אם זה היום הרביעי, אז מתחילים מהרביעי, שלישי, שני וראשון. בסדר? מכיוון שמאל. עכשיו, זה דבר ראשון. אתה שמש, כותב שכן ערוך להדליק בסוף. אלא אם כן אדם מדליק עם השמש. אז יכול להדליק אותו בהתחלה. על כל פנים, בעת ההדלקה, ירחיק את עצמו לצד שמאל של החנוכיה. למה? היות שאם הוא יתחיל מצד ימין, אז הוא יעבור על המצוות. לא כתיר משנה ברורה, סימן תפרש עין וב, סימן קטן יוד א'. לכן, יעמוד משמאל של החנוכיה, כן? ואז הוא יתחיל, נגיד, זה נר רביעי, יעני, כך הוא לא צריך, אם הוא יבוא מצד ימין, אז הוא ידלג על הראשון, שני, שלישי, הוא מעביר על המצוות, אלא יבוא מצד שמאל, וידליק את החנוכיה כסדר שאמרנו. עכשיו, חייבים לדעת, רבותיי, אדם שמדליק נרות חנוכה, חייב להדליק את רוב היוצא מן הפתילה, זה אומר, שאתה מדליק, לא להדליק ולגוע וזהו, ידלק קצת, ואז הוא עובר לנר הבא. זה לא על פי ההלכה, יש כאלה אומרים שהוא לא יצא ידי חומה. מה צריך לעשות? להדליק ולחכות עד שרוב הפתילה שמגיע עד השמן, שהרוב הפתילה נדלקת. זאת אומרת, הוא ישים את הגפור או את הנר על הנר של החיוב, וגם בנרות העידור, אותו דבר, ויחכה איזה שתי, שתיים, שלוש שניות, עד שהשלהבת, כן, כולה תדלק, כן, כל השלהבת, ולא רק לנגוע, זה קצת דולק, עוברים לאבא. גם בנר שבת, מי שלא עושה כן, זה לא על פי הלכה, כותב בן איש חי, רבותיי, בפרשת נוח, הוא כותב בשנה שנייה, בסעיף תדוו, שאישה שעושה ככה בנרות שבת, לא יוצא ידי חובה, ובטח גם בחנוכיה לא יוצא ידי חובה. לכן צריך להיזהר, להשאיר, להשעות את היד, עד שרוב הפתילה תדלק. שמעתם רבותיי? הטוב ביותר, שהגבר, כדי לחפר על חטא העגל, יחרוך את הנרות, ומחרי הגבר מכין את הנרות לאישה. ומה יעשה? יהיה הכי טוב להדליק ולחבות. אחרי שהוא מדליק וחבר, איך שהאישה טיפה נוגעת בנר, תראו גם בשבת, טיפה נוגעת בנר, כן? כל הנר, הפתילה כבר נדלקת תוך שניות. לכן רבותיי צריך להיזהר בזה מאוד מאוד, לא להקל ראש בזה. דעת אבי איש חי, לא יוצאים ידי חובה, לא חנוכה ולא שבת. צריך להיזהר מזה מאוד מאוד מאוד. כתב גם מרן, רבנו עובדיה יוסף, שצריך להדליק את רוב היוצא מן הפתילה. שמעתם? עד שתהיה השלהבת עולה מאליה. ולא לגוע, מאיך שזה נדלק, ללכת לנר הבא. אלא להשעות את היד כמה שיותר, לראות שרוב הפתילה נדלקה, ואז, בסדר רבותיי? חזק וברוך.